כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו, אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, והבת אל תוך ביתך, וריל לך את ראשה, ועשית את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלת, והייתה לך לאישה, והיה אם לא חפצת בה, ושילחת לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר עינית, כי תהיינה לאיש שתנשים, האחת אהובה והאחת שנואה, וילדו לו בנים, האהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשנאה, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו לו משפט הבכורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם, ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובה, ורגמו כל אנשי עירו ואבנים ומת, וביער טהרה מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. וכי יהיה ואיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ,
לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי קללת אלוהים תלוי ולא תטמא את אדמתך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. לא תראה את שור אחיך או את סיו נידחים, והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו ואספתו אל תוך ביתך, והיה עמך עד דראש אחיך אותו והשב אותו לו, וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאתה, לא תוכל להתעלם. לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך, והתעלמת מהם, הקם תקים עמו. לא יהיה חלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר שמלת אישה, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה. כי קרא כאן ציפור לפניך בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים ובצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הבצים, לא תיקח האם על הבנים. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך והארכת ימים. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לרגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי פול הנופל ממנו. לא תזרע כרמך כלאיים פן תקדש, המלאה הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם. לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו. גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. כי יקח איש אישה ובא אליה ושנאה, ושם לה עלילות דברים, והוציא עליה שם רע ואמר,
את האישה הזאת לקחתי ואקרב אליה ולא מצאתי לה בתולים ולקח אבי הנערה ואימה והוציאו את בתולי הנערה אל זקני העיר השערה ואמר אבי הנערה אל הזקנים את ביתי נתתי לאיש הזה לאישה וישנאיה והנה הוא שם עלילות דברים למור לא מצאתי לביתך בתולים ואלה בתולי ביתי ופרסו השמלה לפני זקני העיר ולקחו זקני העיר ההיא את האיש ויסרו אותו וענשו אותו מהכסף ונתנו לאבי הנערה כי הוציא שם רע על בתולת ישראל ולא תהיה לאישה לא יוכל לשלחה כל ימיו ואם אמת היה הדבר הזה לא נמצאו בתולים לנערה והוציאו את הנערה אל פתח בית אביה וסקלו האנשי עירה באבנים ומתה כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה וביערת הרע מקרבך כי מצא איש שוכב עם אישה ועולת בעל ומתו גם שניהם האיש השוכב עם האישה והאישה וביער טהרה מישראל כי יהיה נערה ותולה מאורסה לאיש ומצאה איש בעיר ושכב עמה והוצאתם את שניהם אל שער ההיר ההיא וסקלתם אותם באבנים ומתו את הנערה על דבר אשר לא צעק בעיר ואת האיש על דבר אשר עינה את אשת רעהו וביהרת הרע מקרבך ואם בשדה ימצא האיש את הנערה המאורסה והחזיק בה האיש ושכב עמה ומת האיש אשר שכב עמה לבדו ולנערה לא תעשה דבר אין לנערה חטא מוות כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש כן הדבר הזה
כי בשדה מצאה צעקה הנערה המאורסה ואין מושיע לה כי ימצא איש נערה ותולה אשר לא אורסה ותפסה ושכב עמה ונמצאו ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה 50 כסף ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה לא יוכל שלחה כל ימיו לא ייקח איש את אשת אביו ולא יגלה כנף אביו לא יבוא פצוע דקה וחוט שופחה בקהל אדוני לא יבוא ממזר בקהל אדוני גם דור עשירי לא יבוא לו בקהל אדוני לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל אדוני עד עולם על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור ארם נהריים לקללך ולא אבא אדוני אלוהיך לשמוע אל בלעם ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה כי אהבך אדוני אלוהיך לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם לא תתעב אדומי כי אחיך הוא לא תתעב מצרי כי גר היית וארצו בנים אשר יוולדו להם דור שלישי יבוא להם בקהל אדוני כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרי לילה ויצא אל מחוץ למחנה לא יבוא אל תוך המחנה והיה לפנות ערב ירחץ במים וכבו השמש יבוא אל תוך המחנה ויד תהיה לך מחוץ למחנה ויצאת שם חוץ ויתד תהיה לך על אזניך והיה בשבטך חוץ וחפרת בה ושבת וכיסית את צעתך כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך והיה מחניך קדוש
ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. לא תסגיר עבד אל אדוניו אשר ינצל אליך מעם אדוניו עמך ישב בקרבך במקום אשר יבחר באחד שעריך בטוב לו לא תוננו. לא תהיה קדשה מבנות ישראל ולא יהיה קדש מבני ישראל. לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית אדוני אלוהיך לכל נדר, כי תועבת אדוני אלוהיך גם שניהם. לא תשיך לאחיך נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר ישך. לנוכרי תשיך ולאחיך לא תשיך, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך על הארץ אשר אתה ושמה לרשתה. כי תדור נדר לאדוני אלוהיך לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשנו אדוני אלוהיך מעמך והיה וכחת. וכי תחדל לנדור לא יהיה וכחת. מוצא שפתיך תשמור ועשית כאשר נדרת לאדוני אלוהיך נדבה אשר דיברת בפיך. כי תבוא בחרם רעיך ואכלת ענבים כנפשך סובעך ואל כלייך לא תיתן. כי תבוא בקמת רעיך וכתפת מלילות בידיך וחרמש לא תניף על קמת רעיך. כי קח איש אישה ובעלה והיה אם לא תמצא חן בעיניו כי מה צבא ערוות דבר וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה ושילחה מביתו ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר וסנאה האיש האחרון וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה ושילחה מביתו אוכי ימות האיש האחרון אשר לקחה לו לאישה. לא יוכל בעלה הראשון אשר שילחה לשוב לקחתה להיות לו לאישה
אחרי אשר הוא טמע, כי תועבה היא לפני אדוני ולא תחתי את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. כי קח איש אישה חדשה לא יצא בצבא ולא יעבור עליו לכל דבר נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח לא יחבול ריחיים ורחב כי נפש הוא חובל, כי מצא איש, גונב נפש מאחיו, מבני ישראל, והתעמר בו ומחרו. ומת הגנב ההוא וביערת הרע מקרבך ישמר בנרה הצרעת לשמור מאוד ולעשות ככל אשר יורו אתכם הכהנים הלוויים כאשר ציוויתים תשמרו לעשות זכור את אשר עשה אדוני אלוהיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים כי תשב רעך משת מאומה, לא תבוא אל ביתו לעבות עבותו. בחוץ תעמוד והאיש אשר אתה נושבו יוציא אליך את העבות החוצה. ואם איש עני הוא לא תשכב בעבותו, השב תשיב לו את העבות כבוא השמש ושכב בסלמתו וברחקה. ולך תהיה צדקה לפני אדוני אלוהיך. לא תעשוק שכיר עני ואביון מאחיך או מגרך אשר בארצך בשעריך ביומו תיתן שכרו ולא תבוא עליו השמש כי אני הוא ואליו הוא נושא את נפשו ולא יקרא עליך אל אדוני והיה וכחת לא יומתו אבות על בנים ובנים, לא יומתו על אבות איש בחטאו יומתו. לא תטה משפט גר יתום ולא תחבול ברד אלמנה. וזכרת כי עבד היית במצרים ויפדך אדוני אלוהיך משם על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה
כי תקצור קצירך ושדיך, ושכחת עומר בשדה. לא תשוב לקחתו לגר, ליתום ולאלמנה יהיה למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך. כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. כי תבצור כרמך לא תעולל אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. כי יריב בין אנשים וניגשו אל המשפט ושפטום, והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע. והיה עם בינהקות הרשע והפילו השופט, והיכהו לפניו כדי רשעתו במספר. 40 יקנו לא יוסיף, פן יוסיף להקותו על אלה. מכה רבה ונקלע אחיך לעיניך. לא תחסום שור בדישו, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. יבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה ויבמה. והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו, ועלתה יבימתו השערה אל הזקנים, ואמרה מאין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא אבה יבמי. וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו, ועמד ואמר לא חפצתי לקחתה. וניגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, וחלצה נעלו מעל רגלו, וירקה בפניו וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל, כי נצאו אנשים יחדיו איש ואחיו, וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו,
ושלח ידה והחזיקה במבושיו וקץ אותה את כפה לא תחוס עיניך לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה אבן שלמה וצדק יהיה לך איפה שלמה וצדק יהיה לך למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה כל עושה עוול זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף וירע ולא ירא אלוהים והיה בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח